היו לי רגעים שחשבתי לפרוש. לפרוש, לא רוצה יותר. באמת. אין לי כוח. במיוחד שאתה יודע, אתה מנסה לעשות טוב. וכל פעם בא לך ואומר לך, מישהו עשה עליך סרטון באינטרנט. מישהו עליך עוד סרטון באינטרנט. עוד אחד עשה עליך סרטון באינטרנט. אחד אמר עליך שאתה אוהב כבוד, השתבח שמו לעד. הוא גדל איתי. כל פעם אני בא לשיעור, אני בא איתי, אני אומר לו, שמה, אני הולך עכשיו לעשות כבוד, השתבח שמו לעד. וזה עושה לך, וזה עושה לך. עכשיו, בא באנשים גם באים בטענות. זה אתה לא בא, ולמה אתה לא בא, ומתקשרים אליי, ומה, יש לי רגעים שאני אומר, רגע, אני מנסה לעשות טוב. מה אני צריך את זה? טוב לי לשבת, ללמוד גמרא מבוקר עד לילה, להתפלפל בהלכה. נכון, הרב מולי? אני צריך עכשיו לצאת להרצאות. עכשיו, אני מספר לכם את השבר שלי, את הקושי שלי, כי אני יודע שזה המלחמה שלי. אתה תנסה לעשות טוב? יקרה לכם איזה הרבה חיים, בחיים שלכם, אחים יקרים שלי. מיוחד הצעירים, אני אומר לכם. יבוא לך בן אדם שאתה תעזור לו מעומק לבך. אתה תיתן לו את הנשמה, אתה תקום בבוקר בשבילו, תלך לישון בלילה, תרים אותו מלמטה, הוא מתחתן, הוא עולה קצת למעלה, הוא לא רואה אותך ממטר. ולא רק זה, הוא אומר, אתה ניצלת אותי. אני אומר לכם, אחים יקרים, אתה רק מנצל אותי. אתה רוצה ממני כסף, עכשיו לא תרמת הנשמה, איך אני רוצה ממך כסף? 50 שנה אני מוציא את הנשמה שלי עליך, תרמת 50 שקל לזה הוראת קבע ליבי עומר, שבכלל זה לא בא אליי. אתה מנצל אותי. עכשיו, מה זה קורה, מה זה גורם לבן אדם? אני מספר לכם את זה, לא בשביל לספר לכם צרות. זה גורם לך להגיד, בפעם הבאה שתרצה לעזור לבן אדם, מה תגיד? לא עוזר. למדתם את הניסיון שלנו? זה הסתרה. תארו לכם שהייתי עושה קבלת קהל וחוזר הביתה כמו אריה ומרגיש עכשיו מה זה, כמו ילד בן 17, אני כולי השתבח שמו לאורו באורות. הקדוש ברוך הוא אומר, ככה אתה לא עובד אותי, אם אתה רואה אותי כל הזמן, זה לא חוכמה. החוכמה היא שאתה חוזר הביתה לא מרגיש טוב, ואשתך שואלת אותך לעשות קבלת קהל בפעם הבאה? כן. כן. כי אני מאמין בטוב של השם. אני מאמין בכל נימי נשמתי בטוב שלו.